אז בואו נדבר על התנגשויות. יש לנו שתי מסות, M1 ו-M2. לפני ההתנגשות למסה הראשונה מהירות V1 ולמסה השנייה מהירות V2. חשוב מאוד, כאשר אנחנו עובדים עם חוק שימור אתנה, תמיד לסמן כיוון חיובי. אם המהירות של הגוף היא בכיוון החיובי שבחרנו, אנחנו לאחר מכן נכתוב אותה בסימן פלוס. אם המהירות של הגוף היא נגד הכיוון החיובי שבחרנו, נכתוב לאחר מכן את הגודל שלה עם סימן מינוס. לאחר ההתנגשות יש לנו שוב את אותן שתי מסות, רק שלמסה M1 יש מהירות U1, מהירות שונה, ולמסה M2 מהירות U2. בהתנגשויות, בדרך כלל, אין כוחות חיצוניים. היות וההתנגשות היא דבר מאוד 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 מהיר, אנחנו מתייחסים אך ורק לכוחות שהגופים מפעילים אחד על השני. ובהיעדר כוחות חיצוניים, אנחנו אומרים שהתנע הכולל של הגוף נשמר. במצב של התנגשויות חד-ממדיות, אנחנו מדברים על התנע של הגוף בציר האופקי, בציר ה-X. כלומר, M1 V1 ועוד M2 V2, סך הכל התנע לפני ההתנגשות בציר ה-X, שווה ל-M1 U1 ועוד M2 U2, כלומר, סך הכל התנע של שני הגופים, התנע של כל המערכת, מיד לאחר ההתנגשות. במצב הזה, אנחנו יודעים את V1 ואת V2. אלו שתי המהירויות שיש לנו לפני ההתנגשות, ובדרך כלל נרצה לדעת את U1 ואת U2, כלומר, מהם המהירויות לאחר ההתנגשות. בעיה, יש לנו משוואה אחת עם שני נעלמים. על מנת לפתור אותה, אנחנו נצטרך מידע נוסף, מידע על סוג ההתנגשות. קיימים 3 סוגי התנגשויות שאיתם נעבוד במהלך הקורס שלנו. התנגשות ראשונה זו התנגשות פלסטית, כלומר לאחר ההתנגשות שני הגופים הופכים להיות גוף אחד. התנגשות שנייה, התנגשות אלסטית. כלומר, שני הגופים לא הופכים לגוף אחד, אבל בנוסף לתנע שנשמר, נשמרת גם האנרגיה. מה שנראה מיד מוסיף לנו משוואה נוספת, ואז יש לנו שתי משוואות בשני נעלמים. סוג התנגשות שלישי היא התנגשות לא אלסטית. כלומר, במצב הזה רק התנע נשמר כמו בכל התנגשות, ואנחנו נידרש למידע נוסף לאחר ההתנגשות על מנת לפתור את הבעיה. נתחיל מהתנגשות פלסטית. בהתנגשות פלסטית, שני הגופים הופכים להיות גוף אחד. מה שאומר שלאחר ההתנגשות יש להם מהירות משותפת. מהירות אחת, למהירות הזו אנחנו קוראים U. ואז יש לנו משוואה אחת עם נעלם אחד. קל מאוד לפתור התנגשות פלסטית. לפני ההתנגשות, M1 V1 ועוד M2 V2. ולאחר ההתנגשות יש לנו M1 ועוד M2 כפול U. סוג שני זה התנגשות אלסטית. התנגשות אלסטית היא התנגשות שבה האנרגיה המכנית נשמרת במהלך ההתנגשות. זה אומר שהאנרגיה הקינטית לפני ההתנגשות שווה לאנרגיה הקינטית לאחר ההתנגשות. למה אנחנו מתייחסים אך ורק לאנרגיה קינטית? מכיוון שהתנגשות היא דבר מאוד מהיר, ואנחנו מניחים שהגובה של הגופים לא משתנה באופן משמעותי במהלך התנגשות. גם אם גופים מחוברים לקפיץ, אז בתהליך התנגשות שהוא מאוד קצר, ההשפעה של הקפיץ תהיה יחסית זניחה ביחס להשפעה של ההתנגשות עצמה. כמו בכל התנגשות, יהיה לנו את המשוואה של חוק שימור אתנה. כלומר, המשוואה הראשונה עבור התנגשות אלסטית היא M1 V1 ועוד M2 V2 שווה ל-M1 U1 ועוד M2 U2. אבל תהיה לנו משוואה נוספת, והיא המשוואה של חוק שימור האנרגיה. חצי M1 V1 בריבוע ועוד חצי M2 V2 בריבוע שווה לחצי M1 U1 בריבוע ועוד חצי M2 U2 בריבוע. כלומר, סך הכל התנע לפני ההתנגשות שווה לסך הכל התנע לאחר ההתנגשות, וסך הכל האנרגיה לפני ההתנגשות שווה לסך הכל האנרגיה לאחר ההתנגשות. על מנת שלא נצטרך לעבוד עם משוואות ריבועיות,
אנחנו נכתוב את משוואה מספר 2 בצורה שונה, קלה הרבה יותר. ראשית נכפיל אותה ב-2, כך שנוכל להעלים את כל החצאים. את משוואה מספר 1 אנחנו יכולים לכתוב כ-m1 כפול v1 פחות u1 שווה ל-m2 כפול u2 פחות v2. את משוואה מספר 2 נוכל לכתוב כמעט באותו אופן. m1 כפול v1 בריבוע פחות u1 בריבוע שווה ל-m2 כפול u2 בריבוע פחות v2 בריבוע. ומכיוון שאנחנו זוכרים את נוסחאות הכפל המקוצר, נוכל לכתוב את משוואה מספר 2 בצורה קצת שונה. m1 כפול v1 פחות u1 כפול v1 ועוד u1, מכיוון ש-a פחות b כפול a ועוד b זה a בריבוע פחות b בריבוע, שווה ל-m2 כפול u2 פחות v2 כפול u2 ועוד v2. וכעת נחלק את משוואה מספר 2 במשוואה מספר 1. אז משוואה מספר 2 שסימנו בכוכבית, לחלק למשוואה מספר 1 שסימנו בכוכבית. נשים לב שבמשוואה מספר 2 יש לנו m1 v1 פחות u1, וגם במשוואה מספר 1 כוכבית יש לנו m1 v1 פחות u1, ובצד ימין יש לנו m2 u2 פחות v2, וזה מופיע גם במשוואה מספר 2. כך שלאחר שנצמצם נקבל משוואה מאוד קצרה וקומפקטית. v1 ועוד u1 שווה ל-u2 ועוד v2. את משוואה מספר 2 החדשה, למשוואה הזו אנחנו נקרא משוואה מספר 2. משוואה מספר 2 החדשה נוהגים בדרך כלל לכתוב בצורה הבאה: v1 פחות v2 שווה ל-u2 פחות u1. ואם כך, שתי המשוואות שבהן נשתמש בדרך כלל כאשר נדבר על התנגשות אלסטית, נשתמש במשוואה של חוק שימור אתנה, m1 v1 ועוד m2 v2 שווה ל-m1 u1 ועוד m2 u2, ומשוואה מקוצרת עבור חוק שימור האנרגיה, שאומרת ש-v1 פחות v2 שווה ל-u2 פחות u1. סוג שלישי של התנגשויות זו התנגשות לא אלסטית. בהתנגשות לא אלסטית, כמו בכל ההתנגשויות האחרות, קיים חוק שימור אתנה. m1 v1 ועוד m2 v2 שווה ל-m1 u1 ועוד m2 u2. אבל להבדיל מהתנגשות אלסטית, שבה שני הגופים הופכים לגוף אחד, או התנגשות אלסטית שבה גם האנרגיה נשמרת, הגופים לא הופכים לגוף אחד והאנרגיה לא נשמרת, כך שאנחנו חייבים למידע נוסף ממשהו שקורה לאחר ההתנגשות. כלומר, אנחנו נצטרך לקבל איזשהו מידע לגבי U1 או U2. כל מה שנוכל לומר לגבי התנגשות לא אלסטית זה שנדרש מידע נוסף על המערכת לאחר ההתנגשות. עם ההבנה של שלושת סוגי ההתנגשויות השונים, נוכל לצאת לדרך ולפתור כל בעיה שבה מופיעה התנגשות.